ערב טוב לצופות ולצופים. ערב טוב גם לך, בועז גולן. מה שלומך, מר גולן? בסדר, אתה יודע, קצת... אפילו שמחתי, אפשר לומר, בשעות האחרונות. אתה זוכר כאן שהבאנו כאן לראשונה תמונות מאותו כנס של גבעתי עם יצחק רבין, זכרו לברכה, שהיה שר הביטחון, יחד עם יציק מרדכי האלוף, שהם קראו לנו, החיילים, אני הייתי ביניהם בגבעתי, לשבור ידיים ורגליים. ולמי שאיחו את זה, לאפי פיין, אפי איתם בהמשך, אפי פיין, אנחנו רואים אותו על המסך, האיש היקר הזה, צריך לומר, גם עוד אחד מגיבורי ישראל שעשה... תגיד מה הוא קיבל היום. כן. או, רגע. רגע. זה הפתעה. אתה מושך את זה. כן, לא, יש כאלה שרצו לה... יש כאלה שניסו לעשות לו לך. לך. אבל בסופו של דבר, ועדת גלור קיבלה אותו, אישרה את מועמדותו לתפקיד יושב ראש יד ושם. הוא ראוי. כלומר, ועדת השרים, אחרי שהם אישרו, זה בסך הכל להצבעה בוועדת השרים. בדיוק, שם זה אמור להסתיים. אבל יש אחד... חבר שלך לאחרונה כאן בתוכנית. אחלה חבר. כן, אחלה חבר, כי הוא נותן אייטמים כל הזמן, הוא חבר טוב. מתנה שלא מפסיקה לתת. ולא לעצרה. כן, והחבר הזה, יאיר לפיד, שוב נגדו, זה לא מתאים לו. הוא לא דיבר על זה גם לפני וגם עכשיו אחרי ועדה. זה לא מתאים לו שאיפה איתם, האיש הנפלא הזה, יהיה בתפקיד הזה. את אביו שהיה בתפקיד, תומי, זכרו לברכה, הרי הקים מפלגה, בזמנו, שהיא נגד חרדים, אבל זה זרם לו. זה זרם לו מצוין. שיצחק רבין, הפטרון אולי של הדעותיו או תפיסתו, ואני חושב שגם אפילו יותר, הרבה יותר קיצוני ממנו לפיד, אבל הוא נתן את ההוראה אז לשבור ידיים ורגליים, אבל לפיד ממשיך לשייך את זה. למי? לידון אפי איתם. זה רק מזכיר לי את כל הדברים שאתה מספר כאן על לפיד, לאחרונה. אני אקרא לזה אולי במשפט אחד, הפוך בה והפוך בה, זה כלום בה. זה היה לפידיזם, כן. כן, חוסר עקביות בטענות. אני רוצה לדבר איתך משהו אחר, בדרך כלל אני לא נוהג לדבר על תוכניות אחרות, וגם לא ידוע אהבתי למה רביב דרוקר, אבל אתמול הוא שידר בתוכנית המקור, הוא שידר הקלטות, הרוב רכילות חסרת משמעות. אבל היה רגע אחד בתוכנית רגע מדהים. יושב בתוכנית יוסי לוי, מי שהיה יועץ תקשורת של מר בנימין נתניהו, עד שנרחפת תמונה. ויוסי לוי מנסה לבוא להגיד לו כל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים. הוא אומר ככה, ניר חפץ, עד המדינה, הוא זה שלוקח במכוניתו את מנדלבליט, אז מזכיר הממשלה, לפגוש את דן מרגלית, כדי שדן מרגלית לא יכתוב נגדו, נגד המינוי שלו. עכשיו, לא משנה שרביב דרוקר ניסה להשתיק את העניין הזה, אבל עולות פה כמה שאלות. אחד, מנדלבליט חתום על הסכם עד המדינה של ניר חפץ. הם חברים. ניר חפץ עזר למנדלבליט להתמנות ליועץ משפטי לממשלה. כך לפחות אנחנו יודעים. אנחנו יודעים על הפגישה הזאת עם דן מרגלית. אבל יותר מזה, על מה מדובר בתיק 4000 וגם בתיק 2000? על סיקור עד. פה היועץ המשפטי לממשלה מחלה פניו של העיתונאי דן מרגלית. בסדר, לא נספר דברים אחרים על דן מרגלית, שדן מרגלית לא יכתוב עליו, שדן מרגלית לא ידפוק לו את המינוי. אז זה נקרא סיקור אוהד, זה נקרא סיקור עוין, זה נקרא מה? זה נקרא ניגוד עניינים מובנה. למנדלבליט אסור היה להתעסק בניר חפץ. למנדלבליט היה אסור לגעת לא מטוב ולא מרע, כי ניר חפץ היה קשור בו, לפחות לפי העדויות שקיימות. בעיניי זה חמור מאוד, היה מצחיק לראות איך דרוקר מנסה לעשות את יוסי לוי, להגיד, לעבור נושא, לא עזר. הסיפור הזה ירדוף אותנו. משפט נתניהו הוא אירוע אסטרטגי בתולדות מדינת ישראל. האירוע. זה האירוע. טוב. בוא נראה מה יש לנו היום. הערב בסיפור המרכזי. ראיון מיוחד עם יושב ראש הכנסת יריב לוין. תחקיר מיוחד. שופטים בבית הדין השרעי מתירים למוסלמים להתחתן עם מספר נשים, בניגוד לחוק. שבועיים לאחר הבחירות בארצות הברית, הפגנות אלימות, אי קבלת התוצאות ומערכת צוערת שרחוקה מלהסתיים. נהיה באולפן עם מיטב הפרשנים. אפליה בפריפריה, מחסור חמור במכשירים לגילוי מחלת הסרטן. וגם סיפורם המיוחד של 10 היהודים שעלו ארצה כדי להתגייס לשירות קרבי. הסיפור המרכזי, מיד מתחילים.
שוב ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב בועז, וערב טוב לחבר הכנסת יושב ראש לוין, יושב ראש הכנסת. תודה, אדוני, שבאת לנו. שלום רב, שמח להיות פה. גם אנחנו שמחים שאתה פה, אבל אני מתחיל איתך בבשורה לא שמחה. הבנו שנציב שירות המדינה פנה ליועץ המשפטי לממשלה בקשר לדבריה של הגברת דינה זלבר, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. נדמה לי שחלק מדבריה, לא צריך להשמיע אותה, התכוונה גם אל אנשים כמוך, בעצם מתקפה, לא זוכר כמותה. היו לו מתקפות, אבל כזה, מה תגובתך על הנושא הזה? טוב, קודם כל אנחנו כבר יודעים שדינה דמלכות הדינה זה לא דבר חדש הרבה מאוד שנים, אבל תראו, אני חושב שזה היה ביטוי מזוקק לטירוף מערכות שאנחנו חיים בו. מציאות שבה אין משילות, יש מערכת משפט עם זרועות שונות, בית המשפט העליון שמנהל את האירוע הזה מלמעלה, אנשי הפרקליטות, אנשי מערך הייעוץ המשפטי לממשלה, והמערכת הזו הלכה למעשה היא פוסקת, היא מחליטה, היא קובעת מה מידתי ומה לא מידתי ומה הולם ומה לא הולם ומה מותר ומה אסור, ובסופו של דבר מכתיבה מדיניות. וזה לא סוד שיש היום הבנה הרבה יותר עמוקה לעובדה שהדבר הזה הוא הרבה מאוד דברים, אבל דבר אחד הוא לא דמוקרטיה. ואני כמי שמוביל את המערכה לשנות מן היסוד את כל המצב הזה, ואני רוצה להדגיש, לא יעזור כאן לא מינוי כזה או אחר, ולא איזשהו תיקון קטן. נדרש פה תיקון עמוק, יסודי של כל השיטה, כמי שעומד במערכה הזו כבר הרבה מאוד שנים, בוא נאמר, רגיל ולא ממש מתרגש מהמתקפות האלה. אני יודע שאתה לא מתרגש, אבל יש משהו, יש בעיה אימננטית. הנה, אנחנו יכולים להוסיף גם את ההחלטה של בגץ היום, הבגץ ניגוד העניינים ביום חם. בסופו של דבר, התחושה היא שאנחנו מדברים, דיבורים יפים, נועמים, נאומים נזעמים וכועסים, אנחנו מבעבעים מזעם, אבל בסופו של דבר... זאת אומרת, הבעיה היא ידועה, איפה הפתרון? השיירה עוברת וזה ממשיך. קודם כל זו לא תחושה, זו מציאות. צריך לומר, אני חושב שאנחנו הצלחנו מאוד בדבר אחד, ורחוקים מאוד מלהצליח בדבר אחר. בדבר אחד הצלחנו מאוד, והוא בלייצר דעת קהל ותמיכה ציבורית רחבה מאוד בצורך בשינוי הזה. בכלל להבין את המודעות, תראו, מה שעשה בשעתו אהרון ברק, כשהצליח ביחד עם קומץ חברי כנסת לעשות מחטף ולהעביר בשעתו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, היום לא היה יכול לקרות, כי היום כולם מודעים וכולם מבינים. אבל אני יכול לספר לכם שכשנבחרתי לכנסת ונשאתי את נאום הבכורה שלי בכנסת, לפני כמעט 12 שנה, ודיברתי בדיוק על הנושאים האלה, ניגש אליי אחד מוותיקי העיתונאים בכנסת, ואמר לי, תשמע, אמרת פה דברים שאף פעם לא נשמעו, הם באמת דברים חשובים, אני אכתוב עליהם, אבל אני מציע לך לעסוק במשהו אחר, כי זה לא מעניין אף אחד, וככה לא תוכל להיבחר. אז אני חושב שמאז בהיבט הזה עברנו כברת דרך מאוד משמעותית והישג גדול. איפה לא הצלחנו? לא הצלחנו לבצע את השינוי, וכאן אני אומר, לא רק שלא הצלחנו, אלא המצב הולך ומדרדר. ואני יכול לומר לכם בצורה גלויה, יש רק דרך אחת להשיג את השינוי הזה, והוא שיהיה רוב מוצק בכנסת כדי שהדבר הזה... זאת אומרת משהו, ללכת לבחירות ולהביא מחדש? וצריך לומר... כמה אנחנו קרובים לבחירות? וצריך לומר שבכנסת הזאת אין לדבר הזה רוב. אתם נתת, תראה, אדוני, אני חייב לשאול אותך, זו שאלה מתבקשת. אתה היית במסע ומתן עם כחול לבן. אתם, ראש הממשלה הנוכחי, סרב ללכת בבחירות הקודמות על מאבק משפטי. לא היה מאבק משפט, כלומר, הדיון על המשפט ועל הפקידות לא היה קיים בבחירות הקודמות. לעומת זאת, ניסנקורן הוא שר המשפטים, והוא עושה מה שהוא רוצה. ועדה למינוי בחירים. הוא מצפצף עליכם, הוא מקבל גיבוי גם שלו היה ממש, שגם כן נמצא במלחמה. גם של בגץ, אז כאילו מה נותר לנו? רק לבכות על נערות בבל ישבנו ובכינו? תראה, קודם כל גם כאן, אני בסך הכל מקבל את התיאור העובדתי, רק צריך לזכור ולהגיד את האמת כולה על השולחן. אפשר, אתה יודע, להתלונן על מר גורלנו, אבל צריך לראות מה קרה. רבותיי, הבחירות הסתיימו כשגוש הימין קיבל 58 מנדטים. היינו כפסע מרחק שעה וחצי, למען האמת, מהקמת ממשלת שמאל בתמיכת הרשימה המשותפת עם כל המשמעויות של העניין הזה. ואגב, בניגוד למה שחושבים, ממשלה כזאת הייתה עלולה להחזיק מעמד לא מעט זמן,
והנזק שהיא הייתה גורמת, אני חושב שהוא נזק אדיר וברור. לא היינו במצב שניהלנו מסר מתן כשהקלפים בידינו, ואנחנו יכולים באמת לעשות ככל העולה על רוחנו. והגענו בנסיבות האלה, כשאתה עם ידך על התחתונה ובנחיתות, להסכם הכי פחות גרוע שאפשר היה להגיע. והוא הסכם גרוע, הוא לא הסכם נפלא, הוא רק הרבה יותר טוב מהאלטרנטיבה. וההסכם הזה אמר שיהיה סטטוס קוו. ההסכם הזה, ואת זה צריך לומר, מופר ברגל גסה על ידי כחול לבן. עכשיו, יש בפנינו בעצם שתי אפשרויות. האחת היא לבוא היום, או אתמול, או לפני שבוע, ולפרק את הממשלה. אבל המשמעות של המהלך הזה, היא שבני גנץ הופך באופן מיידי לראש הממשלה. זאת אומרת, כל העניין הוא מפרק. וברור לחלוטין שזה יהיה מעשה שאולי עושים מהבטן, אבל הוא לא מעשה מהראש, ואין בו שום תבונה פוליטית. ולכן, אנחנו הצלחנו בחוכמה רבה להשאיר בכל אופן אפשרות, שאם תקציב לא עובר, הולכים לבחירות במצב שראש הממשלה נתניהו ממשיך להוביל, בני גנץ לא הופך לראש הממשלה. אתם מחכים בעצם למידע של כחול לבן בעניין של ההסכם הזה. ואני אומר בצורה גלויה, אני חושב שאופציה שאנחנו נפרק את ההסכם בדרך שתביא את גנץ לראשות הממשלה תהיה, היא לא קיימת מבחינתי, תהיה שגיאה גדולה מאוד. נידרש לסבלנות בסופו של דבר ב-23 בדצמבר, או שיהיה שינוי יסודי בכל המצב, שכרגע קשה לי לראות אותו, או שנגיע לבחירות, אבל מעמדה שבה לא מסרנו את הגה המדינה לידיו של בני גנץ, ואני חושב שזה יהיה נכון יותר. יכול להיות שבגץ יכריח אתכם לעשות את זה, יכול להיות שבגץ... תערב גם בזה? בדיוק, הוא הולך לדון בחוק יסוד, ששוב, אנחנו לא מאמינים שאנחנו אומרים זה, אבל בגץ הולך לדון בחוק יסוד הוא כבר דן בו, הוא כבר דן בו. לא, אבל עכשיו בהרכב מורחב, ונניח, לו יצויר שהם מחליטים שהוא לא חוקתי, מה יקרה? קודם כל, אני חושב שעצם העובדה שהם דנים בחוק יסוד, זו כבר שערוריה בפני עצמה, ואני גם יכול לומר שהתגובה שהכנסת תגיש לעניין הזה, אני מאוד מקווה שבאמת תהיה תגובה חדה וברורה, ואני אגיד לכם גם את האבסורד פה, שאני כיושב ראש הכנסת, תגובת הכנסת היא לא דבר שאני קובע אותו, דבר פשוט בלתי סביר על פניו, אלא דבר שבעצם נקבע על פי חוק, על פי המנדט שקבוע בחוק, בכלל בידי מערך הייעוץ המשפטי של הכנסת, אבל אני חושב שעדיין אנחנו נראה תגובה שלא הייתה כמוה מצד הכנסת לעניין הזה. ואני אומר שוב, בצורה הברורה ביותר, רבותיי, בגץ בצד עקבי, דורס את הכנסת, דורס את הדמוקרטיה, ואגיד לכם יותר מזה. אני אומר את זה לא רק היום. אנחנו שמענו במשך 4 שנים של הממשלה הקודמת, כל הזמן אמירות שהנה מונה איזה שופט, ויש מהפכה בבית המשפט העליון, והכל השתנה, ועכשיו... ואמרתי והתראתי כל הזמן, אלה דברי הבל. לא מינוי של אחד כזה או אחד אחר, ואגב גם מהר מאוד אתה מגלה שגם מה שחשבת שמינית בסוף זה דבר אחר. זה תהליך התאמות. חייב לבוא פה שינוי עמוק בכל המובנים. ואגב, יש שורת הצעות חוק האלה שהגשתי לאורך שנים, אנחנו צריכים להשיג 61 חברי כנסת שיהיו מחויבים למהלך הזה. עד היום, באף מערכת בחירות, לא הצלחנו להגיע לזה. שאתה אומר, בגץ דורס את הכנסת, אתה מתכוון למה? שבגץ מבצע כאן הפיכה, או שרוצה לסלק את ראש הממשלה, או שניהם יחד? קודם כל, בגץ מתנהג כאילו זאת מדינה שיש בה... איך הייתי אומר את זה? יש בה ראש... יש בה... בית משפט שיש לו מדינה, ולא מדינה שיש לה מערכת משפטית. זה קודם כל, זאת התפיסה. התפיסה היא פשוט תפיסה בלתי... אני אגיד לך. הוא לא יכול לבוא להגיד שבגץ... לא, אני אומר לך, לא. תשמע, זה נראה בגץ הוא באופסייד, אתה אוהב כדורגל, נכון? בגץ, אנחנו פה גם חושפים, אתה יודע, לאורך הדברים נחשפים, אתה מגלה שיש פה קסטה, קדושה, ברמנית, במובן הזה, שלה מותר לעשות הכל. אסתר, חיות שאנחנו מביאים כאן כל הזמן. לא רק זה, גם אנחנו רואים על הפרקליטות וכו'. ואנחנו רואים, סליחה, על המילה, אין עונות של הכנסת, אין עונות של הדרג המבצע. אז אנחנו יכולים, אנחנו מדברים, אתה יודע, גם אני, אנחנו, אתה יודע, אבל בסוף מישהו צריך to deliver. אם אני מוסר כדור לפני השאר, והכנסת לא יודעת להכניס גול, אז אנחנו שווים. אתם צריכים לעשות את העבודה הזאת. קודם כל נכון, אני רק כל הזמן חוזר ואומר, רבותיי, הדרך לעשות את העבודה הזאת היא בעברת חוקים. חוקים מצריכים רוב.
אין לנו רוב. מי שלא רוצה לראות את זה ורוצה להאמין שאפשר לזרוק הצעות למליאה, כמו שלפעמים אני רואה שעושים חבר הכנסת סמוטריץ' ואחרים, כדי להראות מי הצביע ומי לא הצביע, זה הכל משחקים. בסוף צריך להשיג רוב, וכדי להשיג רוב צריך 61 חברי כנסת שמחויבים למהלך הזה. לא הגענו לזה עד היום, צריך לומר את זה ביושר. אני חושב שיש לזה תמיכה ציבורית עצומה, אבל אנשים צריכים לצאת מהבית ולהצביע כדי להגיע לתוצאה. וזה לצערי הרב לא קורה. אחר כך אנחנו מסתכלים על הנתונים, ואנחנו רואים שבמקום שבו יושבים אנשים שתומכים בהמשך המצב הקיים של המערכת המשפטית, יש 85% הצבעה, ואחד שיושבים אנשים שחושבים אחרת, יש 65% הצבעה. ואז אנחנו באים ואומרים, איך זה קורה לנו? ולמה זה קורה לנו? ומדוע זה קורה לנו? ולכן אני חושב שאנחנו מוכרחים את הדבר הזה לשנות. ראינו היום את... הנה, תראו, אני יכול לומר לכם שמפלאי העולם הזה, עכשיו הייתה לי בטלפון חתונה בזום. גדול. אז קודם כל אני רוצה... מזל טוב, קודם כל מזל טוב. אני רוצה לברך את משפחת אלושבילי באמת בשידור חי. כל מי שחוגג בזום צריך לומר. זהו, זה ככה. עדיף שיחגגו בזום במצורה שלא מסכנת חיים. אז ככה, שבנו תוך כדי כמה קולות. מצווה גדולה להיות בשמחת תמיד. כאשר התחילה החופה, אז אנחנו באמת מברכים אותה. אבל בוא נחזור לעניין הזה של אביחי מנדלבליט היום בוועדת האיתור. הוא נמצא בניגוד עניינים חמור. זה לא סתם ניגוד עניינים. האיש הולך לדבר, להחליט בסופו של דבר מי יהיה כאן פרקליט המדינה, צריך את פרקליט המדינה כדי שיסגור לו את התיק. איך אתם מוכנים לוותר על דבר כזה? הרי בסופו של דבר, אני כאן הרי תמיד צועק דגים, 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 כי יכולים לבוא אנשי הליכוד, אתה מכיר את החוקים טוב מאיתנו ואת כל ההתנהלות של המערכת, איך יכולה להתנהל. אתם יכולים פשוט להפסיק שתף פעולה במי שאתם לא מאמינים בו. הרי אחד מגיע לכאן מהליכוד, שרים, אומרים שהם לא מאמינים במנדלבליט. מדוע אתם משתפים איתו פעולה? קודם כל, אני לא חושב שמשתפים איתו פעולה. אין כאן עניין של שיתוף פעולה. יש כאן מציאות מאוד מאוד פשוטה. יש מצב שבו כל פעולה שמבקש שר בממשלה לבצע, הוא בסוף צריך גיבוי משפטי לפעולה הזאת, מטעם פשוט. לא כי זה כתוב באיזשהו, אתם יודעים, בלוחות הברית. אלא מטעם מאוד מאוד פשוט, שבאותו רגע שאין לו את הגיבוי המשפטי, בג"ץ מוציא צו שמורה לו לחדול או לא לבצע את הפעולה או לעצור אותה וכו'. אבל הרבה מהפעולות שלכם אין גיבוי משפטי, הוא לא נותן לכם. ולכן אני אומר שוב, אני חושב, תראה, כל מוסד היועץ המשפטי לממשלה, שיש לו סמכויות אין קץ, והוא בכלל הפך לגורם שמחליט במקום הגורם שמייעץ. זה דוגמה לדבר שחייב לעבור שינוי ותיקון יסודי. וזה לא רק מנדלבליט ברמה האישית. מי שחושב שאם יבוא מחר יועץ אחר, פתאום זה יהיה בסדר ויהיה טוב, אני אומר לו, הוא טועה טעות מרה. ולכן, ואני יכול לומר לכם, זה היה טועה לבת הוויכוח שלי, גם בשעתו כשעבר מה שנקרא חוק גרוניס, שחשבו שהנה גרוניס יהיה נשיא בית המשפט העליון, אז זה ישנה משהו, כמובן לא שינה כלום, המצב רק זה היה ליבת הוויכוח שלי עם השרה שקד בשעתו, שחשבה שהיא מתמנה את השופט שטיין לבית המשפט העליון, אז פתאום כל העולם ישתנה והכל ישתנה. ואני אומר להפך, זה רק הולך ממחמיר והולך ונהיה יותר גרוע. רק תיקון עמוק יסודי, וכשאני מדבר על תיקון עמוק זה לא דברים תיאורטיים. זה שינוי מוחלט של שיטת בחירת השופטים. הוצאה החוצה של השופטים מהגוף הבוחר. זה קביעה מפורשת שבית המשפט איננו יכול להתערב בעילות של סבירות למשל. בית המשפט יכול להגיד, לא בוצע הפרוצדורה שצריך לבצע, 100% נתקן את הפרוצדורה. אין מצב שהוא בא ואומר לך, רבותיי, מה שהחלטת לא נראה לי, לא נראה לי סביר. אני רוצה לשאול אתכם, איפה לומדים? יש בית ספר לסבירות? לא, אני לא יודע מה זה מושג. אני גם חושב, אני חושב, זה, אבל... זה עניין של השקפת עולם. יש לי תחושה, אנחנו נכנסים פה לתיאוריות ארוכות, מה קרה פה במדינת ישראל, ובכלל בעולם המערבי, עם כל מה שקרה, המונח שנקרא שומרי הסף. והעובדה ששומרי הסף שומרים כביכול מפני נבחרי הציבור. נבחר הציבור הוא בעצם עבריין בפוטנציה עד שיוכיח את חפותו כולם. קודם כל עבריין, לא, נכון. אבל, וזה שאלה עמוקה, אבל היא נוגעת גם לחוד, אבל אני טועה, בינתיים, אני עוזר לעולם הפרוזאי שלנו. יש עד ה-29 בדצמבר, כמה? 23. יש מספיק זמן. האם ימונה מנכ״ל משרד משפטים עד אז, כפי ש... להערכתי לא. להערכתך לא. תראה, אני יכול לומר לך... אם הוא ימונה, אז יש במנדלבליט רוב מוחלט בוועדה. אני יכול לומר לך שהתהליך הוא באמת תהליך הזוי. הרי קודם כל, מינוי של מנכ״ל משרד, הוא מסור לסמכות הממשלה. מה זה בכלל עסק, לא של היועץ המשפטי לממשלה, ולא של בג"ץ, האם מתמנה או לא מתמנה מנכ״ל למשרד מסוים. קודם כל, הרי עצם התפיסה היא בכלל דבר הזה. אבל בואו נניח אפילו שיהיה
צו של בגץ שיורה לממשלה שהיא חייבת לדון במינוי. הרי אי אפשר להכריח את השרים להצביע בעד, ואם השרים יצביעו נגד, אם יימצא מצב שאין רוב למינוי, מה יעשו אז? גם יורו לשרים שהם צריכים להצביע. למה לא? עכשיו, אמרו ליושב ראש הכנסת הקודם לכנס את הכנסת. עכשיו תראו, אני מסכים שאפשר. אני רק אגיד לכם דבר אחד, ואת זה אני אומר לא רק לכם, אלא אני גם אומר לשופטי בגץ, הם תחו עיניהם מלראות את העניין הזה, אבל אני חושב שבמידה מסוימת אולי אפילו טוב שכך. ככל שזה הולך ונהיה יותר מוגזם, ככל שזה הולך ונהיה יותר אבסורדי, ככל שזה נהיה יותר קיצוני, ככה תמיכה בשינוי גדלה. ומה שיקרה הוא שבסופו של עניין, הדבר הזה כולו יתפרץ החוצה, ואני חושב שמה שאנחנו צריכים לעשות זה רק דבר אחד. לא לבכות כל הזמן ולשבת בבית ביום הבחירות, אלא לבוא להצביע ביום הבחירות כדי שזה יקרה. שראש הממשלה כבר מדברים על בחירות, אתה יכול להבין מכאן, אבל אני רוצה לשאול אותך. הרי ינסו בכל כוח להוריד את ראש הממשלה בנימין נתניהו. ינסו? מנסים. לא, אבל אני אומר, לא, אני מנסה, אני אגיד לך, לא, לא, אני אגיד לך לאן אני הולך. ינסו שוב גם באמצעות הנבצרות, זה עוד דבר שיעלה. וכשזה יגיע לשולחנך, אתה תסכים לעלות את זה להצבעה? קודם כל, לא, זה לא מגיע לשולחני להצבעה. הנבצרות היא בכלל לא עניין של חקיקה. הם מנסים הרי לעשות אותה דרך בגץ. מנסים. יש הצעות חוק פרטיות שעיקרן נוגעות בכלל לשאלה האם ראש ממשלה יכול לכהן עם כתבי אישום. קודם כל, לגיטימי להגיש הצעת חוק כזאת. כל אחד יכול להגיש מה שרוצה. אגב, אני יכול לומר לך שבהצעה, וזה חשוב להבין, תהליכי החקיקה מורכבים מכמה שלבים. כדי להעביר הצעת חוק צריך לעבור במליאה עם יוזמה פרטית של חבר כנסת, 4 שלבים, 4 קריאות. השלב הראשון שנקרא הקריאה הטרומית, הוא שלב שכל סיעה יש לה מכסה והיא מביאה מה שהיא רוצה. אין לי בעניין הזה שיקול דעת. שאלה אחרונה. אחר כך, כאשר זה מגיע כבר לקריאה ראשונה ולקריאה שנייה ושלישית, שם יש לי הרבה יותר סמכויות. אני יכול לומר לך, אני אעמוד על משמר דבר אחד ברור. לא ימנעו ממי שרוב עצום של הציבור תומך בו, ממי שקיבל את מספר הקולות הכי גדול אי פעם בבחירות שאיזושהי רשימה קיבלה, ואני רוצה להזכיר על הפתק של הליכוד, היה כתוב הליכוד בהנהגת בנימין נתניהו לראשות הממשלה, בדמוקרטיה לא יוכלו למנוע ממנו להתמודד. זה לא איראן. אני מחרות הצעה כזאת לא תעלה, כן. חבר הכנסת לוין, יושב ראש הכנסת, אדוני, אני חושב, אני הקטן, האידיוט, הדל באלפי מנשה, חושב שהסיפור, משפט נתניהו, הוא האירוע המשפטי החשוב ביותר בתולדות מדינת ישראל. יש פה כל המרכיבים, הוא סיפור סימבולי וכולי. אתה מסכים איתי שזה אירוע מכונן? לחלוטין. זה תפירת תיק? לחלוטין. אני אומר לך יותר מזה, זה לא רק אירוע מכונן, אלא זה גם אירוע מכונן באופן רוחבי. משום שהוא בעצם חשף את החולאים של המערכת הזו לכל עומקם, מההתערבות של בגץ בכל דבר, דרך התפקיד שהיועץ המשפטי ממלא כמי שגם תובע וגם מייעץ וגם מגיש עמדות לבגץ וגם קובע אם אפשר לממן את ההגנה ונושא בשורה שלמה של קובעים מנוגדים זה לזה בו זמנית. ו אגיד לכם גם יותר מזה, אני גם חושב שהוא חשף תמונה מבהילה מאוד על זכויות האדם והאזרח במדינה, וגם את זה צריך לומר. אז אגב, זה היה אפשר היה למנוע כשהיה את חוק, שרצו לעלות את חוק חזקת התקינות, שזה מבוסס על המשפט האנגליות, על המגנה קארטה, והפכו את זה למשהו מהותי, ממשהו, זה למה הממשלה, אז זה היה יוזמה של ממשלה, וזה ירד, לא טיפלו בזה. הנה, עכשיו זה נושך אותך במקום שלא טיפלת בו. מי שלא טיפל מראש הממשלה, שסירב בזמן אמת לפסקת התגברות, ראש הממשלה שאמר אני מגן על בית המשפט העליון, ראש הממשלה שנתן לפרקליטות את כל, השאלה אם עכשיו הוא מבין את זה, הוא מבין את זה לעומק. קודם כל, אתה בוודאי זורם מלח על פצעי הפתוחים, כי אני זעקתי את הסעקה הזאת כל כך הרבה שנים. גם אני זועק, זה בסדר. ולצערי לא הצלחתי לשכנע. הוא משוכנע עכשיו? אני חושב שכן. אבל זה מאוחר כבר. לא, אני חושב שטוב מאוחר מלעולם לא, אבל אני כן אגיד לכם דבר אחד, והוא חשוב, וזה אני חושב צריכים אנשים להבין. היום זה נתניהו, אבל אתמול וגם מחר זה יכול להיות כל אחד אחר. יש כאן מציאות של מערכת שאין לה גבולות. אפשר לקחת אדם, להחליט שהוא אשם במשהו, לא לנסות להגיע לחקר האמת, אלא לקחת אותו, לעצור אותו בתת-תנאים, לפרק זמן בלתי סביר לחלוטין, לעכל את רכושו, לסגור לו את חשבונות הבנק, להלבין את פניו בכל מקום, להציע לו כל מיני עסקאות מפוקפקות כדי שיעיד נגד חברו דברים שהם דברי שקר וכו'. ולכן אני חושב שמשפט נתניהו הוא לא רק אירוע מכונן מבחינה
מבחינה משטרית, הוא לא רק אירוע מכונן במאבק שיש כאן בין ימין לשמאל על הנהגת המדינה, אני חושב שהוא גם אירוע מכונן שנוגע לכל אחד ואחד מאיתנו ברמה האישית. אני רק אומר שוב, ואני חוזר ואומר, ותסלחו לי שאני אומר את זה כל פעם, כי בסוף אנחנו כל פעם מתנפצים עלי הסלע. בוא נגיע לסיום, כן. רבותיי, לקטר זה לא עוזר. עם 58 מנדטים אי אפשר לשנות שום דבר. כן. צריך ללכת להצביע בבחירות. קודם צריך להיות בחירות. חבר הכנסת... כן, רומז. חבר הכנסת יריב לוין, יושב ראש הכנסת, תודה רבה לך שבאת לנו. תחזור לחתונה החשובה. תודה רבה. תודה. הפסקה קצרה ונשוב, הסיפור מעניין על בית דין השרעי בבאר שבע, ונהיה גם עם עורכת הדין אמי פלמור, מנכ"לית משרד המשפטים לשעבר, רעיון מעניין. חזרנו ושוב ערב טוב, בועז, אתה זוכר לפני כשבוע, סיפרנו את הסיפור של המענקים של הביטוח הלאומי לאימהות בדואיות חד-הוריות, שזה כמובן לא קיים. רווקות. רווקות, כן, רווקות, זה חשוב הנושא כן. הזה. היום עוד סיפור מקומם שאנחנו מביאים, אבל לפני זה נגיד שלום לעורכת הדין אמי פלמור, מנכ"לית משרד המשפטים לשעבר, שעמדה בראש הוועדה למלחמה במאבק בפוליגמיה, בעיה קשה, בואו נראה את הדבר. עבריינות הפוליגמיה בישראל היא מחדל מתמשך שהרשויות אינן מצליחות ונראה לא ממש מעוניינות לטפל בתופעה ברצינות. אצל רוב האנשים שמקובל שהבעל יתחתן ממשהו. הרגשתי את המרחב ביני ובין בעלי, שהוא רוצה שאני אתפקד רק כאישה בבית מטפלת בילדים ומגדלת ילדים ומסדרת את הבית. הוא לא רוצה שאני יהיה לו בעניינים שלו. מתי שהוא רוצה לצאת בלילה הוא יוצא, מתי שהוא חוזר הוא חייב להיות ככה בלי תלות. يعني הוא לא מכבד את הזוגיות, לא מכבד בכלל את המשפחה. חלק מהגברים הבדואים נוהגים להינשא ליותר מאישה אחת, ובמקרים רבים הכל נעשה בחסות בתי הדין השרעיים, גוף שפועל מטעם משרד המשפטים. חלק מהקדים, אנשי דת רשמיים, שמועסקים על ידי המדינה ומקבלים משכורת מכובדת, משתפים פעולה עם עבריינות הפוליגמיה. אין לך מושג עד כמה זה גדול ועד כמה זה עמוק ועד כמה זה רחב. הפקרות מוחלטת. יש הנחיות, יש ועדות, יש חוק, וכולם מפרים אותו. כולם מפרים אותו, כולם לא מיישמים אותו, כולם מעבירים את הכדור הלוהט הזה מאחד לשני. 72 שנה אנחנו מתעלמים מהסיפור. מלבד העבירה על החוק, עבריינות הפוליגמיה כרוכה בעבירות פליליות רבות נוספות, ובהן הברחת נשים מהרשות הפלסטינית לישראל. בראשית 2017 החליטו הרשויות להתחיל לאכוף את החוק האוסר על פוליגמיה. התכנסו ועדות, נקבעו נוהלי עבודה, אבל הכל על הנייר כנראה. הפוליגמיה נמשכת למרות החוק האוסר במפורש על קיומה. אז איך זה קורה? קדים בבתי הדין השרעיים, פקידי מדינה להזכירכם, מאפשרים את העבריינות על ידי מתן היתרי נישואים לגברים נשואים. אלה הולכים עם ההיתר שקיבלו לבית הדין השרעי ברשות הפלסטינית, שם מתחתנים עם אישה שנייה, ואחר כך מבריחים אותה לישראל. נולדתי בטול כרם, הייתי בת 21, הייתי לומדת תואר לאנגלית, שנה ראשונה. ואז בא לי בדואי שהוא בא עם חבר שלו, והוא רוצה להתחתן מישהו משם. ואז הציעו לו את הנג'ה, והתחתנתי. תוך 6 חודשים הייתי בו בישראל. היועץ המשפטי הורה לאכוף את החוק בנוגע לעבריינות הפוליגמיה כבר לפני יותר מ4 שנים, בהנחייתו כתב כך. מטרת ההנחיה להתוות את מדיניות התביעה באכיפת עבירת ריבוי נישואין במאבק בתופעת ריבוי הנישואין בישראל. לצד האמצעי הפלילי, ניתן וראוי לעשות שימוש באמצעי אכיפה אזרחיים, מנהליים ומשמעתיים. כולם יודעים מפועל מעורבותם של קאדי מבתי הדין השרעי במתן היתרים לשאת אישה שנייה. למרות זאת, אנחנו חושפים שבית הדין המשמעתי לקאדים לא כונס אפילו פעם אחת ב7 השנים האחרונות. בפברואר 2018, נציב קבילות השופטים, הפרופסור אליעזר ריבלין, קבע ששני קאדים המכהנים באחד מבתי הדין השרעיים
נהגו להוציא לגברים נשואים שפנו אליהם אישורים בדבר היעדר מניעה שלהם להינשא מבחינת הדין השרעי. כך כתב נציב הקבילות, אישורים אלה, כך על פי החשד, מיועדים לגורמים מוסמכים ברשות הפלסטינית לשם מתן היתר לנישואים שניים או שלישיים עם נשים פלסטיניות. הקדים הסירו מעלם את מרותו של החוק בנותנם בעקיפין יד להפרות חוק המדינה. התנהלותם אינה ראויה. יש בה משום הפרה של נורמות אתיות בסיסיות בשל שהפרו את הנחיות נשיא בית הדין השרעי לערעורים, לא קיימו את הנחיות היועץ המשפטי לממשלה ואפשרו בכך לאחרים להפר את חוק המדינה. נושא משרה שיפוטית צריך לשמש מופת בכל הנוגע לחובה לסייע בשמירת החוק. כך דברי הנציב. בבדיקה שערך ארגון לוי, התברר שלמרות דבריו החמורים של נציב הקבילות, הפרופסור אליעזר ריבלין, שנכתבו כאמור לפני יותר משנה וחצי, בכל זאת, בית הדין המשמעתי לקדים לא התכנס, ושני הקדים הסוררים עדיין משמשים בתפקידם באין מפריע. הם ממשיכים לעשות מה בראש שלהם, אף אחד לא עוצר אותם, אף אחד לא מפקח, אף אחד לא עוצר את התופעה, והם ממשיכים לתת את האישורים לא אישורים האלה, שמאפשרים בעצם את כל תופעת הפוליגמיה. אין ספק שמדובר במחדל חמור, שמאפשר לקדים פורעי חוק להכשיר עבריינות פוליגמיה, ולמעשה לצפצף על החוק בחסות המדינה. אורדן פלמור, ראית את הכתבה, ואולי ניקח את מה שאמרה נציגת רגבים, מעבירים את הכדור הלוהט מאחד לשני, אף אחד לא עושה שום דבר. קרא אותה היטב. קודם כל צריך להגיד, קצת לעשות סדר היסטורי, ולהגיד שמי שהרימה את הכפפה הזאת הייתה שרת המשפטים, איילת שקד, שהחליטה להכניס לתוך החלטת ממשלה שניתנה בפברואר 2017, את התכנית חומש חברתית-כלכלית לחברה הבדואית, היא אמרה, החלטת הממשלה הזאת לא תתקדם בלי שנעסוק גם בפוליגמיה. הכניסה להחלטת הממשלה, זה היה יחד עם הנחיית היועץ להתחיל לאכוף, הקימה את הצוות שאני עמדתי בראשו, והצוות הזה עבד במרץ רב והביא בעצם דוח שגם נותן פעם ראשונה פרספקטיבה למדינת ישראל אמיתית, עם נתונים על המס ועם הצלבה של נתונים מכל גוף שאוסף היום מידע על היקף התופעה, למי שזה מעניין אותו, 18.5% מהמשפחות, הן משפחות פוליגמיות בקרב החברה הבדואית, מתוכן 75% מדובר בשתי נשים, ועוד 20% מדובר בשלוש נשים, והשאר... אם כן, למשל, הטיעון, אני שנייה אספס בנגיד, הסיפור של הרווקות הבדואיות, החד-הוריות, שאת ואני ובואו... זה נתון שאני כבר הצגתי בפניך בתוכנית אחרת. אבל עכשיו אנחנו מגנים ששוב, וזה מתקשר לזה, הרי מה זה קאדי? קאדי זה שופט. רגע, בוא תן לך סדר בכל הסיפור הזה, אוקיי? אז קם צוות, נאסף מידע, בצוות הזה היה גם חבר... מנהל בתי הדין השרעיים, הקאדי יד זחלקה, שהיה איתנו בשיתוף פעולה מוחלט במאבק הזה. יש המלצות, ההמלצות הונחו בפני ועדת שרים ביולי 2018, עם המלצות אופרטיביות גם בתחום האכיפה וגם בתחום המענים שאמורים למנוע התקיימות פוליגמיה, והדבר הזה הוא לא פחות חשוב, כי היכולת לאכוף, וכולנו יודעים את זה, לצערנו יש בדרום המון בעיות, הברחות נשק ומשפחות פשע ואלף ואחד נושאים, ומשטרת ישראל עמוסה לעייפה, ולכן כנראה לאכוף את הפוליגמיה לא יהיה הדבר המרכזי שהיא תעשה. ועדיין, ואני תכף הולכת לספר לכם סיפור שידהים אתכם, אוקיי? הפרקליטות נכנסה תחת התהליך הזה למהלך מאוד מאוד סדור של להתחיל להעמיד לדין. יש לנו כבר שני פסקי דין, יש לנו, כן? כן. רק כי מעדכנים אותי, רק לאחרונה עוד גבר בדואי נשלח לעשרה חודשי מאסר על פוליגמיה. הדבר הזה הוא מאוד יוצא דופן, הדבר הזה מהדהד בחברה הבדואית. בזכות ועדת מעקב שאני עמדתי בראשה עד שעזבתי את משרד המשפטים, נציבות שירות המדינה הוציאה הנחיה שאי אפשר יהיה לזכות במכרזים אם מתמודדים גברים פוליגמיים, מה שלא היה מעולם. אבל הפלא ופלא, למשל, נודע לנו, ואין ספק שכשהפוליגמיה היא להביא אישה מהשטחים, הדבר הזה הוא הרבה יותר חמור ומעורר הרבה יותר בעיות ומורכבויות מאשר רק לשאת אישה נוספת מתוך שטחי ישראל. אני גיליתי
שמסתבר שבית הדין השרעי ברשות הפלסטינית מפרסם בגלוי, לא צריך, אני בוגרת 8200, אבל לא צריך, היה פה יריב לוין אגב, אני אספר לכם, יש לנו את אותם קורות חיים, שנינו למדנו בבויר, שנינו שירתנו ב-8200, ושנינו למדנו משפטים באוניברסיטה העברית. לא מסכימים כמובן על הדברים. לא יודעת, לא יודעת. אולי נגיד על זה משהו אחר כך. אולי תגידי, כן, אז אני משאיר את הזמן. לא אולי. יש לי משהו אחד קטן, אני יכולה להגיד על כל הדברים שהוא אמר, כי שמעתי אותם קשב רב. אבל אני רוצה רגע לחזור לסיפור הזה. מסתבר שבית הדין השרעי מפרסם בעיתון, מה שנקרא מודיעין גלוי. לא צריך עכשיו סיגינט ועוד כל מיני דברים כדי לזהות את זה. מודעה שמודיעה לגברת כך וכך, דעי לך מתל שבע, מרהט, דעי לך שבעלך עומד לשאת אישה שנייה, ואת, בעצם זאת הפרוצדורה שם, יכולה לבוא ולומר את דברך. באתי עם הדבר הזה לשר לביטחון פנים, הקודם, והנוכחי היה שר משפטים, ושמע ממני, עוד הספיק לשמוע ממני על החשיבות של הדבר הזה, ואמרתי, פעם בחודש, אני לא אומרת עכשיו כל יום, פעם בחודש תקנו עיתון, קחו את המודעה, ולפני שהניסויים מתקיימים, תראו משילות, תראו משילות. לכו תדפקו על הדלת בתל שבע, ותגידו לאדון כך וכך, יש פה מודעה שמבשרת על כך שאתה עומד להתחתן, מבשרת לאשתך. המדינה משלמת לבדויות רווקות כסף, מעודדת... חכה רגע, נדבר גם על זה, אבל בוא נדבר על הדבר הפשוט. בוא נדבר על הדבר הפשוט, למה משטרת ישראל, אם הדבר הזה הוא יעד ממשלתי... כי משטרת ישראל גם לא מתעסקת בפעלה, לא, אני אגיד לך... בוודאי שהיא... לא, אני אגיד לך... קודם כל, יש לך חטאת ממשלה. לא, אני אתן... אתה רוצה לשמוע עובדות? כן, אני איתך לגמרי בעובדות. בבקשה, בבקשה. אני רק אגיד לך, בנגב גם לא נעקפים כל נושא הפרוטקשן, ולא נושא נעקף. נכון. יש תחושה במדינת ישראל... לא, לא, אני אגיד לך, יש תחושה במדינת ישראל. איפה אתה יכול לאכוף חוק? אני מי שמסכים שיאכפו עליו את החוק. מי שלא מסכים באמת שיאכפו עליו את החוק כמו... ושוב, אני לא מאשים אותם. לא עכבר הגנב. חור הגנב, לא חורה, חור הגנב. כלומר, מי שלא מאוכף זה המדינה. עכשיו, אני, יש פה שופטים, מקבלים משכורות מהמדינה. מה פתאום? ועכשיו אני אתייחס אליהם. שתיים, ביטוח לאומי משלם כמו לפילים ורודים. אין דבר כזו רווקה בדואית, אם חד הורית. זה לא קיים בעולם. עם כל הכבוד, לא נעים להגיד. אני הבאתי את הנתון הזה למדינת ישראל, ועכשיו אני אגיד על הדבר הזה, כי אתם אוהבים לדבר על הנושא, אז בואו דברו עליו בלבן של העיניים, אוקיי? את התלונה על הקאדים האלה, אני הבאתי מתוך התהליך הזה, מתוך אנשים שהיו בשטח, אספנו את החומר ואת המידע והגשנו את התלונה. התלונה הזאת קיבלה את הגיבוי המוחלט של נשיא בתי הדין השרעיים, של מנהל בתי הדין השרעיים, ונכון, זה היה נכון ללפני שנה וחצי, אני לא יודעת להגיד לך, כי אני כבר לא שם, האם הקאדים ממשיכים לעשות את זה. אם הם ממשיכים לעשות את זה, זה בגלל שממשלת ישראל, שכבר עמדה עם היד על הדופק, שחררה. יש דוח, הושקע בו מאמץ, יש ועדת שרים לענייני פוליגמיה שלא התכנסה מאז שהילד שקד עזבה את משרד המשפטים. יש ועדת יישום שעמדתי בראשה והייתה מתכנסת כל חודשיים, כולל נציגי רגבים שהיו שותפים מלאים לתהליך הזה, כולל נציגים מהחברה הבדואית, כולל מנהל בתי הדין השרעיים, כולל נציגי רשות האכיפה, רשות האוכלוסין והגירה, ביטוח לאומי ומה שאתה רוצה. הייתה החלטה והמלצה שהביטוח הלאומי, שהיה לו חוקר אחד בלבד בדרום, יגייס חוקרים. ירקנו דם על הדבר הזה, עד שרק לפני חודשיים סיפרו לי שסוף סוף מונו 6 חוקרים לביטוח הלאומי בדרום. אז אתה יודע, אם אתה רוצה למשול, בתור התחלה, קח את הדברים הפשוטים ותבצע אותם. וכן, משטרת ישראל, עם כל הכבוד, שישבה בדיונים האלה, ששותפה לדיונים האלה, מקבלת, קיבלה טיפ, עשינו עבודה, אוקיי? יש גם דוח, אגב, שעוסק במשרד לבט"פ, בסוגיות הספציפיות של הפוליגמיה. איך קוראים לו, איך קראו לו, גואל רצון, נניח. אנשים, אם היו ברוכות ממנו, לא נרצחות. פה אנחנו יודעים שיש פה, זה המעמד של אישה, שנייה, שלישית, רביעית, נכון. ולפעמים אפילו זה לא נחשב, כי אף אחד גם הם לא נספרות כמתחתנות, הוא נכון. מעמד של פחות משפחה, אין לה חיים, נכון. זה לא קרושה. לא כל שכן מעמד ילדיה. מרמת אביב, נכון. וגם אוקיי. אם עם הרשות הפלסטינית מעמד ילדיה הוא נמוך יותר, אוקיי. ואתה יוצא פה, אז, אתה יוצא אני, פה מצב. אז, פשוט... אז אני אגיד שבין השאר על רקע הדברים שנעשו, רמת המזונות בבתי הדין השרעיים קפצה בשנים האחרונות מסכומים מגוחכים של 50 שקל לסכומים של 500 ו-800 שקל לילד, גם כחלק מהתהליך הזה שבא ואומר לגבר הבדואי, אתה חייב לקחת אחריות על ילדיך, והחוקרים של הביטוח הלאומי נועדו כדי לנהל הליכים אזרחיים של
מרמה ברמה הכלכלית, אוקיי? אוקיי, לא, אני מעולה. אין לנו ויכוח. זה נושא שצריך עוד לדון. אין לנו ויכוח. פה זה נשים אומללות. ועכשיו אני אתייחס... לא, עכשיו אנחנו כבר... מילה, מילה. מילה, כי... יש ליושב ראש הכנסת הזדמנות פז. הוא עומד למנות עכשיו את היועץ המשפטי לכנסת. והנה עד רבה שימצא אדם ראוי מחוץ לשירות המשפטי, עורך דין פרטי או מי שזה לא יהיה, וימנה אותו להיות היועץ המשפטי של הכנסת. אפילו לא יהיה שמות. ויגשים את חזונו. בבקשה, הנה יש לך אדם שמות. אני אומר, בכל מקום, כמה שתר ברוח פרטי, אפילו עוד באת לפרקליטות מהפרטי. לגמרי. נאמרית שם המלא שנים, אבל באת מהפרטי. לגמרי. אמי פלמור, עורך הדין אמי פלמור, מנכלית משרד המשפטים. תודה שבאת לאולפני. תודה רבה. וכעת אנחנו עוברים לנושא אחר, והוא לא פחות הוא מרגיז, הוא קשור בעובדה שאם אתה גר בפריפריה, כן? אז השירות, הטיפול הרפואי שאתה מקבל פחות טוב ממי שגר במרכז הארץ. למשל, יש מכשיר שנקרא PET-CT, הוא מכשיר שבעיקר נועד לחולים אונקולוגיים, חולי סרטן. שלא נדע. שלא נדע, שלא נדע. אני קשה להגיד אפילו את המילה. והמכשיר הזה לא נמצא... המכשיר הזה לא מצוי בפריפריה. ולמרות שלפני שנתיים התקנות הותקנו וניתנו רישיונות לתוספת מכשרים, חלקן וכולל הפריפריה, זה לא הגיע עד לשם. ואנחנו רוצים להגיד שלום לחבר הכנסת אופיר כץ. שלום לך, הליכוד. ערב טוב. ערב טוב, וגם יש לנו אותו על הקו, את דוקטור אוהד אוכמן. עוד מעט תכף איתנו, אבל דיון שלך, שאתה בעצם בנושא הזה של המכשירים האלה, איפה זה עומד, למה הפערים האלה? כן, כבר בשבוע שעבר ביקשתי דוח לגבי מכשירי ה-MRI, וגם שם התופעה היא מאוד מאוד מדהיגה ומרתיחה. בשורה התחתונה, בתל אביב יש למיליון נפש פי שניים מכשירים, מאשר בצפון ומאשר בדרום. ונתון נוסף שהיה זה שכמחצית מתושבי הדרום, כשהם צריכים לעשות בדיקת MRI, הם לא עושים את זה באזור מגוריהם, הם נוסעים למרכז בשביל... רגע. MRI זה בעיה של מדינת ישראל. מדינת ישראל, יש אנשים שרוצים להביא MRI. מדינה, משרד הבריאות לא רוצה MRI. הוא אומר שאם יהיה הרבה מכשירי MRI, יהיו הרבה בדיקות MRI, ואז קופות חולים יעמדו בעצם, יצטרכו לממן את זה, וזה יהיה מעמסה. הם אומרים, לא, אנחנו רוצים את זה ככה. הרי זה סיפור של שנים הדבר הזה. זה לא כן, אבל אתה מדבר על כמה רישיונות משרד הבריאות בעצם נותן לבתי החולים. לפני כן, היום יש רישיונות ל-49 מכשירים וקיימים רק 42. כן. לפני שאנחנו מדברים על להגדיל, שגם זה צריך לעשות, בואו קודם כל נעמוד בתקנים ונשים את המכשירים איפה שחסר, בצפון, במחוז צפון, מחוז חיפה ובדרום, כדי שאנשים גם יחכו פחות לבדיקה שהיא כל כך נחוצה עבורם וגם לא יצטרכו לנסוע. אז מה, הפריפריה פחות נחשבת? תראה, אני מרגע שנבחרתי, זה בעצם הנושא שחרתי על דגלי, צמצום הפערים בשירותי הרפואה בין הפריפריה למרכז. ביקרתי כמעט בכל בתי החולים בפריפריה, באמצעות הסיורים הללו אני בעצם לומד דרך מנהלי בתי החולים, דרך הצוותים הרפואיים, אני פועל עבורם גם בכנסת, למשל ימי הבידוד שלא יבואו על חשבונם, זה משהו שעשיתי בשיתוף כמובן עם שר האוצר, אני משתדל להיות הפה שלהם בכנסת. והנושא השני הוא מכשיר ה-PET-CT שהזכרתם, שגם פשוט ביקשתי דיון בוועדה בכנסת, ועדת העבודה והרווחה, שהיה מכשיר שהיה מולו בבית החולים העמק באפולה, ומשום מה העבירו אותו לחיפה, כשבצפון יש לנו סך הכל מכשיר אחד, ותבינו את הפערים. אבל מה אומרים לך? מה אומרים לך במשרד הבריאות? איזה תירוץ יש להם? למה לא מעבירים לצפון את המכשירים הללו? אני לא יודע להסביר למה במקומות מסוימים יש מכשיר עבור תל אביב 350 אלף, ובירושלים 300 אלף, ובצפון עבור, מכשיר אחד עבור מיליון וחצי. אני לא חושב שיש פה מה להזמין. מיליון וחצי תושבים. תמיד הצפון הוא, ובכלל, פריפריה היא אחרונה, בסבב. לא, אבל אנחנו לא אמורים להשלים עם זה, אני אתן לכם עוד דוגמה. זה לא אומר שאנחנו אמורים להשלים. לא, אבל אמור להיות תירוץ טוב. נניח, הייתי מצפה ששר הבריאות מהמפלגה של החבר... יותר קל לתל אביבים לצעוק, איתם לא מתעסקים. מה לעשות? זה בדרך כלל ככה. לא, יש יותר, בכלל במרכז מקבל יותר שירות, וזה בכל העולם. נכון, ובכל תחום גם. תמיד יותר קשה פריפריה, אבל פה צריך להיות סיבה, יש החלטה. אם זה מכשירים מאוד מאוד מורכבים שיש אחד במדינה, אז אני מבין שיהיה במרכז, אבל
מכשיר MRI צריך להיות בכל מקום. לא, אני מסכים איתך, אבל... אני אגיד לכם... בטוח יש להם טיעון, מה הטיעון שלהם? לא, אני אגיד לך, יש גם מקומות שכן אפשר לשנות. למשל, במהלך אחד הסיורים הייתי בבית החולים פוריה ליד טבריה. והוא סיפר לי שבכל מחוז הגליל הצפוני אין לנו מרכז לצנתור מוח. זה אומר שבן אדם עובר אירוע מוחי, המקום הכי קרוב זה או נהריה או רמב"ם. עכשיו, יש לזה משמעות. ברור. כל בן אדם שעובר, ככל שאתה מטפל ביותר מאוחר, הנזק הוא יותר חמור. נכון. והבעיה הייתה רישיון. בזמנו היה שר הבריאות ליצמן, נכנסתי אליו לחדר, אמרתי לו, אני לא יוצא עד שאנחנו לא מנפיקים עכשיו רישיון, יש לו את התקציב, יש לו את הרופא, יש לו הכל, תנו לו רישיון. נתן רישיון, יצאו כבר למכרז עוד כמה חודשים, יהיה לנו מרכז לצנתור מוח. גם שר הבריאות אדלשטיין, אני בקשר איתו, וגם הם בונים עכשיו תוכנית על מנת לתקן את כל העיוותים האלה שהצפתי בפניו, לגבי פריסת המכשירים, והעדיפות הראשונה הולכת להיות לפריפריה על מנת לצמצם אותם. בנוסף, אני אושרה שבוע שעבר ועדה שתקום בראשותי, שאני ביקשתי להקים אותה, ועדת משנה בוועדת הכספים, שזו הכותרת שלה, צמצום הפערים ומתן שירותי הרפואה בין הפריפריה למרכז. יהיו גם שר האוצר, שגם אותו אני משגע, וגם את הצוותים שלו, על מנת להשיג תקציבים, תקנים, רישיונות. אני עובד גם עם שר הבריאות. אגב, זה כולל גם, יש טענה, לא רוצים לתת בעצם ליזמים פרטיים, הרי יזמים פרטיים יכולים להגיד, אני רוצה להיכנס לתחום, אני יכול להעביר מסעיות כמו שיש בעולם, מסעיות MRI, מסעיות PET-CT, וכאילו, ואתה יודע, בסדר, ביזנס וכולי. אבל אולי זה גם חלק מההתבגרות שלנו להבין, שאתה יודע, יש דברים שהמדינה לא מסוגלת לתת, ולא עושה את זה גם טוב. אז למה שלא נותן ליזם פרטי? זה נכון, אחרי שהייתה כתבה לגבי הפריסה, פנו אליי הרבה אנשים, וגם מנהלי בתי החולים, תשאל אותם, יגידו לך, אני מממן, אני מממן את כל, את החדר, את המכשור, את הרופאים, רק תנו לי את הרישיון, הבעיה זה הרישיונות, אנחנו באמת צריכים לעשות סוויץ' וכן לתת יותר רישיונות, על מנת שאנשים לא יחכו יותר מדי, שלא יצטרכו לנסוע כל כך רחוק בשביל... בוא נשמע גם את הצד הרפואי של העניין, דוקטור אוהד הוכמן, מנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון בחיפה, ערב טוב. ערב טוב. אז אנחנו כאן דיברנו על הנושא הזה, ושיש איזה מין אפליה אולי אפשר לקרוא לזה בין הצפון או בין הפריפריה למקומות החזקים יותר בקבלת המכשיר? כן, כשאנחנו מסתכלים על פיזור המכשירים בישראל, אנחנו יכולים לראות למשל לגבי ה-PET-CT, שיש ריכוז של מכשירים באזור המרכז ובאזור תל אביב, ובאזור הצפון מיעוט של מכשירים. הדבר הזה גורם לזה שאנשים שצריכים את בדיקת ה-PET-CT, ובדרך כלל זאת בדיקה לאנשים עם גידולים סרטניים, כן. צריכים גם לחכות הרבה זמן בתור וגם לנסוע לאזור המרכז או לירושלים כדי לעשות את הבדיקה. ולכן צריכים לתגבר את הצפון במכשירי CT, גם את ב-PET CT, גם את הצפון וגם את הדרום, על מנת לאפשר אבחון מהיר יותר, שיאפשר גם החלטות טיפוליות טובות יותר לגבי המטופלים האלה. שזה גם בעצם מסכן חיים, אפשר לומר. לא יש כאלה שממש ברגעים אלה מסכנים את החיים שלהם מחוסר במכשיר הזה. בהחלט. ההמתנה הגדולה יכולה באופן תיאורטי להגביר את הסיכון שהמחלה תתפשט. דבר נוסף, כמובן, זה המתח הרב שמצוי המטופל עד שמתבצעת הבדיקה ועד שהיא מפוענחת. הדברים האלה הם בהחלט מאוד מאוד מטרידים. ואנחנו צריכים לתקן אותם. דוקטור אוכמן, אבל אני שאלתי אותך את השאלה ששאלתי את קץ. הרי לא יושבים במשרד הבריאות אנשים רואים שרוצים לפגוע בתושבי הפריפריה. והם גם יודעים שמקרי הסרטן, לא עלינו, יש בצפון, במרכז ובדרום, בערך באופן שווה. המחלה הארורה מזכה את כולנו בסטטיסטיקה בחיפה, דומה. בטח בחיפה, לפי הנתונים. אוקיי, אז מה התירוץ שלהם? מה הם אומרים? למה הם אומרים? למה אני לא יכול? למה אני לא נותן רישיונות? למה אני לא מאפשר אולי להכניס גורם פרטי לתוך הדבר הזה? יש להם הרי רציונל הדבר. מה הם אומרים לך? אני חושב שהבעיה היא, אני רוצה להעביר, היא לא במשרד הבריאות, ואני אסביר. בעצם במדינת ישראל יש חוק, פקודת בריאות העם, שמגדירה כמה מכשירי PET-CT אפשר שיהיו בישראל. אם אנחנו רוצים להוסיף מכשיר, בין אם על ידי יזם פרטי, ובין אם על ידי, על ידינו, צריך לעשות שינוי של החקיקה. זה לא משרד הבריאות, זה ברמת העיקרון, הכנסת צריכה לעשות את זה באישור של משרד האוצר ומשרד הבריאות. אז קודם כל צריכים לשנות חקיקה.
זה לא תלוי ברצונו של משרד הבריאות. אוקיי. לאחר מכן, לאחר שמתוקנת החקיקה וניתן הרישיון, עכשיו מתחיל הבעיה של המימון. מכשיר PET-CT עולה 2.5 מיליון דולר, וברמת העיקרון קשה לגייס את הכסף הזה, במיוחד בתקופה הזו, ואז בעצם, לאחר שמתקבל הרישיון, עכשיו מתחיל בעיית המימון. אני, דרך אגב, אומר, אני איש בשורה כאן, כי בבית החולים שאני מנהל, התקבל רישיון לפני כשנתיים, ובאמצע דצמבר יגיע מכשיר ה-PET-CT ויוצב בבית חולים בני ציון, ותוך כחודש הוא יוכל לשרת את תושבי האזור. ברוך השם, וזו בשורה טובה, לסיים איתה. תודה, דוקטור אוהד הוחמן. הוחמן, מנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון. תודה רבה. תודה לכם. הייתי אצל דוקטור אוחמן בסיור ביום ראשון האחרון באמת, והם עושים שם עבודה באמת מדהימה, נפלאה, גם במחלקת הקורונה. מה שדוקטור אוחמן אמר הוא נכון, אבל חלקית, כי לצערי גם בתקנים שיש היום שאמורים להיות, עדיין בצפון ובדרום, לא מקבלים. אומר לך שינוי חקיקה, אולי אתה יכול להיות שינוי חקיקה. אני אגיד לך מה הסיפור, בועז. הסיפור הוא שמשרד האוצר יש לו התנגדות לרפואה פרטית באופן, באמת באופן מסורתי. מדיניות. מתוך תחושה, כן, מתוך תחושה שזה פוגע בשוויון. אבל להפך, זה רק מוכיח, אם הם יאפשרו גם לגורמים פרטיים להיכנס, ואני לא אומר, אני לא מחזיק משאיות MRI בגב, אבל יתנו, אז זה יוכל לממן גם שירות ציבורי יותר טוב. זה חלם, זה סוציאליזם מטופש שנשאר איתנו משנות ה-50. תשחררו, תאפשרו פרטי ותוכלו לממן בזה ציבורי יותר טוב. ולא תגידו, אז אין לנו, אז אין לנו ואין לנו. זה הסיפור. חבר הכנסת אופיר כץ, תודה רבה. תודה רבה לכם. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. טוב, ממש במשפט, רק תגובת משרד הבריאות על האייטם הקודם שהיינו כאן. חשיבות המכשיר PET-CT כמו ברצף הטיפולי בחולים בכלל ובחולים אונקולוגיים בפרט מוכר לנו. אני אלך לסוף, שר הבריאות פועל בימים אלה לתקון התקנות ולהוספת מכשירים לטובת החולים בישראל. עכשיו אני רוצה להגיד שלום מהר לחברי, ידידי, מר גלעד צביק מישראל היום, כמובן. גלעד, לפני כשעה קלה ראש הממשלה התקשר לנשיא הנבחר, ג'ו ביידן, וברך אותו. הוא לא הנשיא הנבחר. מה? הוא לא הנשיא הנבחר. אז מה שקורה? ראש הממשלה, אני לא מאשים אותו. ברגע שכל המנהיגים האחרים מברכים, ורוב הסיכויים שביידן כן יהיה נשיא, זה שאני אומר שהוא לא נשיא הנבחר, זה לא אומר שרוב הסיכויים שלו יהיה נשיא. רוב הסיכויים שביידן יהיה נשיא. אז ברור שאתה לא יכול להגיד, אוקיי, אז אני נשאר, מה שנקרא, בנבדל, ונותן לאחרים. אז אוקיי, בוא תסתכל אותנו. עכשיו זה באמת לא נשאר תמדי. איפה אנחנו עומדים? מה קורה? יש כרגע הליכים משפטיים בכל האזורים, בכל המדינות המפתח, בפנסילבניה, בג'ורג'יה, בוויסקונסין, אמור להיות כנראה ספירה חוזרת. ג'ורג'יה ספירה חוזרת. כן, אבל זה מעורב יחד עם הליכים משפטיים. עכשיו, הטקטיקה של, בעצם של הצוות של טראמפ, זה גם ללכת על העניין של התוכנה שבעצם סופרת את הקולות שלדעתם, לטענתם, ויש להם גם עדויות ותצהירים בשבועה שהיא תוכנה שהיא בעצם לא אמינה, שהיא מייצרת בעצם קולות. דומיניון, התוכנה דומיניון. כן, כן. וגם העניין בעצם שחלק גדול מהקולות בעצם לא היה להם פיקוח. כלומר, באופן אקטיבי מנעו פיקוח אפילו למרות צו של בית משפט. עכשיו, אתה יכול להגיד לעצמך למה בעצם למנוע, כן? למה שמישהו ירצה למנוע. ושאומרים ספירה חוזרת, כי אנשים אומרים, רגע, אבל מה, יש פער של 10,000, 12,000, אז מה, בספירה חוזרת זה ישתנה? העניין בספירה חוזרת זה שבספירה בעצם כל טופס כן ייבחן. כלומר, מה אומרים... שהסיפור של נבדה, העיתונאי הזה ששלח 10 בלוטס כאילו מזויפות, עכשיו זה לא ייחשב, זה לא ייספר נגיד. כן, כלומר, אתה יכול לראות חתימה, הרי מה בעצם, ממה בעצם חוששים? למשל, מישהו לקח, מיוחד שזה הצבעה בדואר, מישהו לקח מטפסים, מילא אותו ביידן, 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 בערך באותה חתימה. עכשיו, אם אין פיקוח, אז הכל נחשב. אם רואים את זה, ואם רואים שזה מסה גדולה של טפסים, אז אתה רואה שיש פה באמת משהו שמצריך פסילה. עכשיו, אתה שומע את עורכי דין של טראמפ, זה לא אנשים פריירים, כן? עוד פעם, אנחנו באמת לא יכולים לדעת בצורה מלאה. הם נשמעים מאוד מאוד חריפים. זה תפקיד פאוול, אבל זה התפקיד שלהם. לא, אבל זה גם מוניטין.
אם מישהי כמו סידני פאוול, הפרקליטה שלהם, מייקל פלין, היא אומרת, טראמפ ניצח בענק, הבחירות האלה זויפו, אני כבר משתוקקת להציג את הראיות שלי בפני בית המשפט העליון, אתה אומר, אוקיי, יום אחרי זה היא תצטרך עדיין לעבוד. עכשיו אני אדבר לך באימורים, התחושה, כולנו פה באולפן, יש פה עוד בן אדם באולפן נכנס, כולנו היינו מאוד מאוד שמחים להפוך את הקערה. כמה סיכוי, כמה נותנים, כמה סיכוי נותנים לזה? אני מעריך את הסיכוי בערך ב-20%, משהו כזה. זה מה שאני נותן. אני חושב שיש פה גם אפקט שגם אם נניח השופטי העליון בארצות הברית משתכנעים, למרות שבאמת יש רוב שמרני, עדיין צריך מה שנקרא וויבוס בשביל לקבל את ההחלטה הזו. זה לא משנה, אבל עצם המלחמה ועצם המאבק הוא חשוב. בהחלט. בדיוק מה שהיה. מדהים, זה אפילו יותר חשוב מהשאלה מי יהיה נשיא. תבינו עד כמה המאבק הזה. זה גם חשוב לנו כאן בישראל שלא ינסו לעשות אותו דבר. כבר שמעתי שיש כל מיני יוזמות. גלעד צביק, תודה שבאתם לאולפננו. תודה רבה לך ישראל היום. וכאן איתנו יועצו של דונלד טראמפ. שלום! מה קורה? מה נשמע? איך אתה מקבל את העניבות הכי יפות? זה קומבינות, זה קומבינות. מה, יש לך קומבינות פה? כן, יש לי קומבינות פה. שומרים לך את הכאילו... מהלכים, מהלכים איתי. לי אין כבר, לא נשאר, ואז אני עכשיו מבין שהוא לוקח את זה. מה נשמע? בסדר, ברוך השם. יופי, תודה, אני שמח לשמוע. כן, כנראה בחירות, יריב לוין אמר, זה... כן, שמעתי, נדבר על זה אצלנו בפטריוטים. כן, מחזיקים את הזמן, את הזמן. לא, הוא אמר, עשינו בחוכמה שהכנסנו את העז הזאת למסע ומתן. עכשיו הוא אמר את זה. כן. אז זה פוליט לגמרי, כל ה... תבין מה הוא רוצה, שחנת את הפלט את ה... חכם, שחקני שחמט. כן. שחקים עם שחקני שחמט. שחקני שחמט מגלים, הוא גילה. איך איתם יהיה יור יד ושם? לא בטוח. לא בטוח, נכון. יאיר לפיד לא מסכים, מה קורה לך? נו, אז מה? נו, אבל יאיר לפיד אומר לא, לא יודע. השלב הראשון אמר. הוא לא ראש ממשלה חלופי. לא, כי הוא שנוי במחלוקת. אני אף פעם לא מבין איך תמיד כל השנויים במחלוקת הם רק ימנים. איך זה קורה? כי אבא של יאיר היה ביד ושם, והוא נדמה לי אמר פעם, זה מה, קלקיליה כבשה אותנו במקום שלא נכבוש קלקיליה, זה היה סבבה. גם אמר, נשים מטעני נפץ בכפרים פלסטינים שימותו 500 איש. הוא גם אמר את זה. זה לא שנוי במחלוקת. לא, זה סבבה. אפי איתם שנוי במחלוקת. אפי איתם, היה אתה תקר. אז נדבר גם על זה. זה טוב, זה טוב, זה מעניין. כן, ונדבר, אתם רוצים לדעת עוד דברים שאנחנו נדבר עליהם? כן. אז שנייה, בסדר? חכו שנייה, תשאירו בה, תשאיר משהו בינתיים. קיבל טלפון. כן. כן. זה קצת בייס אותי, כי המוח אמר לי, ביבי חייב לדבר איתו. מנדלבליט לא שמע. ביקשו ממנו שינזוף בזה. בדינה. בדינה זילבר, אז הוא אמר, אני אקשיב. הוא עד עכשיו לא שמע. אני אקשיב. לא שומעים את זה טוב. לא יצא. לא יצא. לא יצא. הוא לא יזמן. הוא היה בשנץ. בשנץ. יפה. ועל הפרקליט הבא, ועל בגץ נגד ההפגנות, שמרשה להם עד 11 בלילה. סבבה, קרחן. אצל רבין זה היה בין 7.5-9. ו-500 איש. אבל רבין, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. טוב, יאללה. אני מרגיש בו זלזול. וקארי, ומה שעשו, מעשה הנבלות, הנבלות שעשו לקארי היום. איזה שנכנסו בך גם. ברוך קרא נכנס בך, מה זה? די, ברוך קרא נכנסתי. לא מספיק מאוד הכל. חמור מאוד. מה שקורה שנכנסים בנו בן אדם. זה אנשים נורא ערכיים. אוי, אני ממש... אחרינו, הפטריוטים. שלך צפייה מענה, ביי.